בוא אתה, בוא ילד, בוא. אופי לעזור לי. יש לו כובע של קוסם, ונשים לו גם גלימה, קודם כל את הגלימה. רגע, יש. ועכשיו את הכובע. הוא קוסם שהוא כבר יודע לעשות קסמים. אופי, תחזיק את זה רגע. תראה להם כאן ככה, תחזיק רגע, ככה. תראה להם כאן. מה אתם רואים כאן? קובייה גדולה, נכון? רגע, אופי, רגע. קובייה גדולה, רואים? נכון? רגע, תראה להם, עוד כולם מלאלות לכולם. לא ראיתי. לא ראית? קובייה גדולה. רגע, עכשיו אופי יבוא לכאן. לימור. אני מצלמת, ואני רואה. תחזיק רגע. רגע, עכשיו תגידו הוקוס פוקוס ותראו מה אופיר עושה. הוקוס פוקוס. ותראו מה קרה לקובייה הגדולה. היא התפרקה? והפכה לקוביות קטנות? כן. ראיתם? מחיאות כפיים לאופיר. אופיר עכשיו יושב. עכשיו, אני צריך שכל הילדים יעזרו לי. רגע, לשבת ולעזור לי. אני מדפדף בחוברת ותגידו לי מה אתם רואים. מה רואים? דפים ריקים, נכון? כלום? רואים? רואים? נכון אין כאן כלום? הכל ריק? נכון? לבן? יופי. עכשיו, לשבת במקום שלכם ולצייר לכיוון החוברת. תציירו. כמו אופיר, תראו את אופיר איך הוא מצייר לכיוון החוברת, כל הילדים לצייר. לצייר, הנה. זהו. עכשיו בואו נראה מה ציירתם. תראו מה ציירתם. איזה ציורים יפים, ראיתם? ראיתם? מחיאות כפיים! ראיתם? רגע, עכשיו, אחרי שציירתם צריך גם לצבוע את זה, נכון? אז תצבעו ככה באוויר. כל אחד תחשוב על צבע. על איזה צבע את חושבת? סגול, יופי, אז תצבעי לכאן סגול, יופי. איזה צבע? ורוד, לצבוע ורוד. איזה צבע? ורוד. גם, ורוד לצבוע. כתוב. איזה? ורוד. אני רוצה סגול. סגול, תצבעי בסגול. כחול. תצבע בכחול. ואת? סגול. תצבעי בסגול? יופי. אופיר? כחול. כחול. אדום. תצבע באדום. אדום אין לנו. ורוד. כמה ורוד יש לנו? אדום? ירוק. בואו נראה מה צבעתם. נכון, צבעתם? כן. בואו נראה מה יצא. תראו. רגע. אתם צבעתם טוב? כן. אז תצבעו עוד פעם, לצבוע. זהו, בואו נראה מה יצא. רגע. הנה כל הציורים שלכם, כל הצבעים. ראיתם? יופי. עכשיו אני צריך עוד עוזר אחד. מי רוצה לעזור לי? לשבת, רק מי שיושב. בואי לכאן. כובע על הראש. כן. ותראו, יש לי כאן 3 חוטים. אתם רואים שהם באותו אורך? נכון? רואים? כל החוטים באותו אורך? יופי. אני נותן למספריים, תחזיק מספריים, רגע, בואי לכאן. ועכשיו, תראו, אני מכניס את 3 החוטים לתוך היד, ככה. והיא עושה ככה שהיא גוזרת מלמעלה, כאילו שהיא גוזרת לגזור. יופי, היא גזרה לי את החוטים. שימי כאן את המספריים. שבי כאן. כפיים. כל הכבוד. בואו נראה מה יצא. רגע. נראה מה יצא. נכון, היו 3 החוטים באותו אורך? תראו מה יצא. חוטרה אחד, ארוך. בוא תעזור לי. כובע של הקוסם. תחזיק את החוט הארוך.
ככה רגע. כאן. יפה. בוא תעזור לי גם. בוא מותק. בוא. בוא. רגע, תעמוד כאן. רגע. עוד חוט אחד. זה יצא ארוך. הופ. יצא. בואי תעזרי. רגע, עוד חוט אחד. הופ. ארוך. ראיתם? למה לא מסך? רגע, הם היו אותו אורך, ועכשיו יש לנו חוטים בכל מיני אורכים. כפיים לקוסמים שלנו. לא לקום, סליחה, לא לקום, ליאם, מה זה? עבד, מה זה? עכשיו יש לנו עוד קסם. הקסם הזה זה לגננת. רגע. כי זה עם אש, בטח. למה שהביאו לי משהו לא מסוכן? רגע. זה לגננת. אימא'לה. הופה! יש לי כאן ארנק. אתם יודעים מה שמים בארנק? מה שמים בארנק? כסף. נכון. הרבה כסף. הרבה כסף. תראו. אבל אין לי כסף בארנק. זה אצל האישה. אתם יודעים מה יש לי בארנק הזה? יש לי כאן כרטיס ביקור שלי. ותראו מה עוד יש לי כאן. תראו מה קרה לארנק שלי. הארנק שלי עולה באש. אוי אוי. ראיתם? עוד הפעם. עוד פעם. בפעם במחיאות כפיים. יש לי ארנק. רגע, עוד הפעם. במחיאות כפיים. ארנק, אין בו כסף. אנחנו נשים בו כסף אחר כך. והארנק שלי עולה באש. במחיאות כפיים כולם. ועכשיו יש לי כאן מכשיר שבטוח שהגננות ירצו אותו. יש לי כאן דף נייר לבן. אתם רואים? דף רגיל. הגננת יודעת לגזור בדיוק את המידה הזאת, אין שום בעיה עם זה. אבל אנחנו ניקח את הדף הזה ונכניס אותו לכאן. ואני צריך שתעזרו לי לצעוק לסובב. תגידו לסובב. מזל. אנחנו מסובבים, הם עושים לי... אנחנו משקלים כסף. טוב! 20 שקל לאורטל, יאללה, עוד אחד. עוד אין. אני אגזור לך, אין בעיה. תגזרו ואז... עוד פעם? ראית, אנחנו פה בגן של אופיר שנייה, טוב? יש לי כאן קובייה, רגע אופיר עוד מעט, יש לי כאן קובייה גדולה, אתם רואים אותה? רואים? רואים? קובייה גדולה? ואין לי כאן ביד כלום. רואים שאין לי כאן כלום? רואים? עכשיו אני מעביר את עכשיו אני הקובייה יודעת איפה הגדולה. יש לך כסף, את משכפלת. מעביר את הקובייה הגדולה ליד הזאת. תסתכלו טוב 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 איך אני מעביר אותה. העברתי אותה לכאן. אני מוציא מקל קסמים מהכיס. מקל ענק ענק ענק. אופס, יצא לי קטן. יצא לי קטן. מי רוצה לעזור לי? לשבת. בוא תעזור לי. בוא לכאן, תעמוד כאן לידי. עכשיו אנחנו צריכים שתגידו הוקוס פוקוס. ניתן כאן מכות על היד. הוקוס פוקוס. רגע. בואו נראה איפה הקובייה הגדולה. קולת כסף. תראו, הקובייה הגדולה הפכה לקטנה. אתם רואים אותה? מחיאות כפיים לאבא של אופיר. עכשיו אני צריך שעוד ילד יעזור לי. רגע, אני צריך שני ילדים. את ואתה. בואו, תעמדו כאן. לעמוד כאן ככה, עם הפנים לילדים. אתם רואים את השקית המיוחדת שלי? נכון אין בה כלום?
תכניס את היד, תכניס את היד. יש משהו? לא. תסתכל טוב. לא. יש? אין כלום, נכון? גם לא. אני אעבור אחד אחד. אין, נכון? יש משהו? אין כלום, נכון? נכון שאין כלום? אין כלום. עכשיו בואו מה אנחנו עושים. תבדקי. אין, נכון? אני רוצה לבדוק. אין כאן כלום. אני רוצה לבדוק. רגע, הנה את רוצה לבדוק? יופי. אופיר תעמוד. אני רציתי. הנה, עכשיו אופיר תעשה ככה. תעשה ככה. עם האצבע. קדימה. עם האצבע. להצביע ככה. להצביע. וגם את להצביע. יופי. עכשיו תראו מה אני עושה. אני צריך שתגידו הוקוס פוקוס. אוקוס. ביחד. 3, 4 ו... בואו נראה מה יוצא לנו. רגע. אופס. אתם רוצים לראות? אופס. תגיד כאן למעלה. יפה. נכון שאין כאן כלום? יש? אין. יש? רוצים תחום? בואו נראה מה יוצא כאן, מה יוצא מכאן. עוד אחד. זה גדול. עוד אחד. תתנו לי, זהו, תשבו לשבת. מחיאות כפיים לילדים. כמה דפים יותר מישהו? שטרות של 200? אתם רוצים שיהיה לנו כסף בגן? סתם, אני משחקתי איתך. עכשיו יש לנו כאן מטפחת מיוחדת. איזה צבעים אתם רוצים כאן? רואים כאן? צהוב וירוק? נכון, צהוב וירוק? אני רוצה כזה. רואה צהוב וירוק. אני רוצה. אני צריך עוד עוזרת. אחר כך. בסדר? רגע, אופס. עכשיו, תגידי הוקוס פוקוס. הוקוס פוקוס. בואו נראה מה קורה לצבעים של הצהוב וירוק. וופ! מה קרה? אדום אדום וירוק. וכחול? אדום וסגול. פוקוס. מחיאות כפיים לקוסמת. בודה הפקות. יש לנו כאן קופסה מיוחדת. אני רוצה. תעשי אופיר הפקות. רגע. אתם צריכים לשבת ולהגיד הוקוס פוקוס. קודם כל, מה אתם רואים כאן? יש את השמות של הילדים שלי כבר. יש לי כאן... יש, אני לא יכולה לספר. שתי גומיות. יש אתם אחד רואים? כזה. אופיר תשמעו. יש לי כאן שתי אני גומיות. ויאיר. תחזיק את החמוס. תחזיק גומיה. מי רוצה להחזיק את גומיה? אחר כך. ממי. בוא. שים כאן את הגומיה, שים כאן גומיה אחת. זהו, תשארו את זה. שימו עוד גומיה. אתם רואים את שתי הגומיות? רואים? שתי גומיות? יופי, עכשיו אני צריך שתגידו הוקוס פוקוס.